שלום לכולם, זה שוב אני, דניל בויקו, כן. והיום אני עושה עוד פרק של מיינקראפט, כן, עם הסקין החדש שלי, כן. טוב, אז היום אני משחק בגרסה 1.7.2, כאילו בגרסה הכי ישנה. טוב, היא לא הכי ישנה, בגרסה ישנה. כבר יצא על... נראה לי אתמול יצאה גרסה חדשה 1.8.8, אז כן, ביום המרגש הזה אני משחק בגרסה ישנה. כן, אני יודע, לא נחמד, אבל לא נורא, מה זה אכפת לי פה? באמת, מה זה אכפת לי? מה זה אמור להיות אכפת לי? לא שמתי ראש? לא שמתי ראש. אני אשים ראש, בשביל שתחשבו שאני סטיב, רק בחליפה. אני סטיב בחליפה! ואם אני מוריד את הראש, אז אני בן אדם מפחיד בחליפה. נראה לי זאת חליפת ירח? לא יודע, לא בטוח. אני חושב שזאת חליפת ירח. תגידו, תרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים על החליפה המגניבה הזאת. כן. אני חושב להחליף סקין. לא יודע. חושב להחליף. היא מגניבה, אני אשאיר אותה בינתיים, את החליפה הזאת, אבל אני חושב להחליף סקין. אז כן, נראה מה יקרה. אז כן, נראה מה יקרה. כן. סקין ממש קול, ממש אהבתי. פשוט רשמתי את השם שלי וזה נתן לי את הסקין המגניב הזה. אני נודר לכם, רשמתי את השם שלי, ויצא לי הסקין המגניב הזה. כן, מגניב, ממש מגניב. פאק. הייתי כל כך קרוב. כל כך קרוב לך. סתם. אני אשים מגנים. חליפה מדיימונדס. כן, אני נראה מה זה מגניב. לא, באמת. זה מה זה קול. ניקח שיקוי של נזק מיידי. וניקח שיקוי של רעל. בואו אני אוהב שיקויים. אתם יודעים שאם אתם שמים עין תוססת ושמים רעל, אז זה יוצא לכם את הנזק המיידי. לא בא לי, אני רוצה להרעיל אותך, אחי. אנדרמן הכי חשוב, הוא לא נרעל אצלי עד הסוף. כאילו הוא לא רוצה להירעל. רעל מוריד עד חצי לב. כן. אז אם אני אתן לו את השיקוי של נזק מיידי, אז הוא ימות מיד. אפילו אם אני אפגע בו בחרב עץ. תראו. עכשיו אני פוגע בו בחרב עץ. הוא מת. אפילו ביד אם אני אגע בו. הנה, אני אראה לכם איך אני פוגע בו ביד, ואז הוא מת. הנה, תראו. רעל. לא בא... רגע, מה? קוקיז. ועכשיו אני פוגע בו עם היד. רגע, לא הרעלתי אותך, נכון? לא הרעלתי אותו. פאק. הנה עכשיו פוגע בו עם היד והוא מת. קלי קלות, הכל בסדר, הכל חי. הכל חי, יאללה, הכל חי. טוב, בינתיים הכל חי בעולם. אין לכם אור, חברים, אין לכם אור. וחברים, אני חושב להתחיל סדרה חדשה. כאילו, כן. אני רוצה לגמור את העונה הזאת ולעשות עונה חדשה של מיינקראפט. ושל GTA. ונראה לי אני אשחק עם חברים במיינקראפט. כאילו, אני רוצה גם בחופש הגדול לעשות לעצמי את איך קוראים לזה? שאני אוכל לשחק עם חברים, כי אני לא יכול.
אני וחבר שלי פתחנו שרת, אבל אני לא יכול להיכנס בגלל שאני חייב תוכנה מיוחדת. משהו, אני חייב משהו במחשב. לא תוכנה מיוחדת, אני לא יודע מה בדיוק. טוב, אז בואו נתחיל שנייה. אני רוצה להראות לכם משהו מגניב. איפה זה? איפה זה? אמור להיות הביצת מפלצת הזאת, איך שלא קוראים לזה. הופה, מצאתי. הנה, אני שם את זה, שובר ויש זניב. לפחות ככה אני יודע שקוראים לו. הנה, אני אבנה מגדל שלם ומפוצץ זניב. זה רק בגרסאות הישנות יש את זה. בחדשות אין את זה. בגלל זה אני משחק בישנות, כי הן יותר מגניבות. כאילו, אתם יודעים. זה אותו דבר כמו הגרסאות החדשות, רק שהשיקויים נראים קצת שונה יותר. והראשים גם טיפה יותר שונה. אז כן, אז יותר שווה לי לשחק בגרסה הישנה. היא יותר מגניבה גם. וגם היא מאפשרת סקינים. אז כן, אני משחק בינתיים בגרסאות הישנות. נחמד דווקא. דופקים סליים אני עם היד. הופה! What the fucker! כן, זה חזק, זה שיקוי חזק. גם לסניף זה עובד. זה עובד על כל מפלץ. גם עליכם. עליכם זה עובד הכי טוב. תאמינו לי, אתם, אם מכשפה זורקת עליכם כמה שיקויים כאלה, אתם מתים. כמה שיקויים. רעל זה השיקוי הכי... רעל זה שיקוי די חלש. כאילו, הוא מאפשר לך חצי לב. כאילו, יש לך אחר כך חצי לב. אז כן. טוב, אז בואו אני אלמד אתכם איך לעשות את השיקוי של נזק מיידי. טוב, אז אנחנו לוקחים את העמדת... רגע, איך קוראים לזה? עמדת רכיכה. לוקחים שיקוי של רעל. ולוקחים עין עכביש תוססת. שמים את עמדת רכיכה. אחר כך לוחצים עליה. שמים מלמטה את הבקבוק רעל. שמים מלמעלה את העין עכביש תוססה. ואנחנו פשוט מחכים. כן, מחכים. זה תמיד עובד לי. תמיד. וואו. טוב, זה עבד. זהו. והנה, רואים? הנה השיקוי של הנזק מיידי. וזה הנזק המיידי הכי חזק. רואים? הנה. זה כמו פצצה כזאת. אתה זורק בום. על זומבים ועל סקלטונים זה לא עובד. לא בגרסאות הישנות, לא בחדשות, לא באף גרסה. ומשום מה אני לא יכול להשיג קומנד בלוק, אז בבקשה תרשמו לי בתגובות איך אני משיג קומנד בלוק. כי אני יודע כמה פקודות מה זה מגניבות. גם בצ'אט אני יודע פקודות יפות. הנה, למשל עכשיו השמש שוקעת. אני רושם. רגע שנייה. רושם. time set 0 והנה זהו, זריחה. רואים? מגניב, לא? זה פקודה שאני אוהב. לא צריך, אם המפלצות מטרידות אתכם בלילה, אז אתם לא יכולים ללכת לישון בגלל שסטיבצ'יק שלכם פוחד, אז אתם פשוט יכולים לעשות את הפקודה הזאת וזהו. ואתם יכולים לישון, הכל בסדר.
חיים סבבה. ויש גם פקודת XP שאני ממש אוהב, ושמתי את הפקודה הזאת, בגלל שאני ממש אוהב אותה, ושמתי אותה בגלל שהיא נתנה לי הרבה XP. עכשיו אני אראה לכם כמה XP יש לי. תמות מכוער, וואו, הייתי בתוך הג'לי המגעיל הזה. כן, מפחיד. אז אני רושם ימו אפס, ואני 3 XP. קיצור, אז אני ארשום עכשיו את פקודת ה-XP, תראו. XP. נעשה נגיד 1,000,000. וואלה, רגע שנייה. לא, אני חייב לרשום ככה. XP. 1,000,000. ויש לי 556 XP. כן. נחמד, ממש נחמד. XP, 1,000,000. אני אעשה 8,000,000. מדהים, 8,000,000. ויש לי 1,625 XP. כן. וואו. זה הוריד לי 4 לבבות. מיד כשזרקתי. מגניב. נעשה שוב גיימון. לא באמת. הנה, עכשיו כולם בשקט. שמתי גיים מוד 0, כולם בשקט. נראה לי אני אעשה את הצלילים בשקט. מוזיקה וצלילים. ראשי. זה 50. זהו. 50. כי הם באמת חופרים לי. אני מראה לכם את המים, חברים. אני לא בטוח אם להרעיל את המים זה אפשרי, אבל נראה. טוב, אז כן חברים, אני חושב שזה מספיק ליום אחד. אז, מה? לא! הוא רצה לתת לי שאני אתן לו אמרלד והוא ייתן לי לחם. למה אני כל כך רציתי להרוג אותו? בואי. טוב, אז כן חברים, זה הכל להיום. אני מקווה שאהבתם אותי ואת הסקין שלי ואת הסדרה שלי, כי היום אני גומר את הסדרה. כן, היום אני גומר את הסדרה ומתחיל סדרה חדשה, כלומר עונה חדשה. אז כן חברים, זה היה הכל להיום ולעונה הזאת. נתראה בעונה הבאה.